בריאות, שידוך טוב מי שצריכה, שלום בית לשאר, ילדים טובים, פרנסה, עשייה גדולה, שם אברך אתכם מאוד מאוד מאוד. אני רוצה לפתוח באיזה משפט שהוא מאוד משמעותי לכם, שמתעתדות לעסוק בחינוך, שהוא לא כל כך בדוק מדעית, אבל הוא מאוד נכון. זה סיפור של תמונת על על מערכת החינוך הדתית, האמונית בישראל. אנחנו עכשיו בשנת תשע"ט. לפני ששת הימים, 51, 2 שנה, היו בארץ שליש ממספר היהודים שיש בהם עכשיו. היום יש 6.6 מיליון, אז היו שליש, 2 ומשהו. גדלנו פי 3 ב-50 שנה, יפה. מספר הישיבות, הישיבות התיכוניות והאולפנות בכל רחבי ישראל, כמה הוא היה? כמה אולפנות היו לפני 50 שנה? 2, 3. כמה ישיבות תיכוניות היו? 5. כמה ישיבות גבוהות וישיבות הסדר היו? בסך הכל? 10? 11? כמה היו? בערך? בערך. כמה היה צריך להיות היום? 30. כמה יש? שאלתי את אלחנן גלט, שהיה מנכ"ל משרד הדתות, והיה יושב ראש ישיבות בני עקיבא, ואמר לי שיש 120 אולפנות, 120 ישיבות תיכוניות, בערך 90 ישיבות ועוד ישיבות הסדר, מלבד מדרשות וגרעינים תורניים ו... ו-, ו. זאת אומרת, יש איזה מהפך, גדלנו פי 300 במספר מוסדות, בערך עוד כפול מזה מספר תלמידים. כשאני למדתי במרכז, היו שם 28 תלמידים במחזור. היום יש שם 100 במחזור. יש איזה מהפך גדול שקורה, קורה, וימשיך לקרוא באמצעותכם. זה לא קרה באופן רגיל, זה לא צמיחה רגילה. צמיחה מאוד עוצמתית של מסירות נפש, של אנשים שמסרו את הנפש לגמרי. הרב דרוקמן והרב נריה ועוד אנשים כמותם שעשו את הבלתי יאומן ועשו את זה. אני אספר לכם שכשאני רציתי להקים את האולפנה הראשונה, שלי, הייתי באיזה מקום, בצפון, ראיתי שצריך איזה משהו רציני, דחיפה רצינית למערכת החינוך. לפעמים יש מערכות חינוך ישנוניות. והיה שם ממש חולשה, והתוצר היה בסוף בהתאם. אז היה לי רעיון כזה, ואתם ודאי יודעות, טבעו של עולם הוא כזה שכשאתה מתחיל איזה דבר חדש, אני לך, עזוב, זה פוגע בזה, זה אי אפשר. כל הסיבות למה לא. ואז התייעצתי עם הרב נריה, עליו השלום. עדיין היה חי, אני זוכר את הפגישה שהייתה כמו הייתה היום. הוא סיפר לי איך הוא הקים את ישיבת כפר הרועה. ואיך אמרו לו, אז היה באמצע השואה. עכשיו להקים ישיבה? עכשיו יש דברים יותר חשובים. הרבה יותר, סוגרים ישיבות. כל מה שאפשר להגיד כדי לרפות את ידיו, נאמר. אף על פי כן הוא עשה את מה שהוא עשה. ומי בכלל יכול לעמוד במחיצתו? והוא אמר לי, זו הדרך. זו הדרך, הדרך לעשות, לבנות, להאמין
שבסופו של דבר בתוך המציאות יש אמת גדולה. בתוך הלבבות של העם ישראל יש קודש, יש נשמה טהורה. כי זה בדיוק הסיבה שבגללה אז עשיתי את מה שחשבתי שנכון. כי באתי לאיזה נהל בית ספר ואמרתי לו, אחי, צריך לעשות כך, אחרת. אמר לי, עזוב. בהי לישנה. מהתלמידים האלה לא יצא כלום. והמילים האלה היו בעיניי כמו מדקירות חרב. והבנתי שעם רמת אמון כזאת בתלמידים, באמת לא יצא מהם כלום. ואני אמרתי לו שאני חושב שיצא מהם הרבה. אבל היה פער גדול, ועל כן עשיתי מה שעשיתי. ואני אומר לכם, בנות, בתורכם, תלכו בדרך של הרב נריה. זו הדרך שהוכיחה את עצמה, והיא דרך שהצליחה ומצליחה להביא ברכה גדולה. כי כל מה שאתם רואים היום זה תלמידים שלו, ושל הרב דרוקמן, של כל אותם, של הרב בהרן, וכל אותם אנשים שהאמינו בטוב, האמינו בחינוך, האמינו בעשייה, האמינו בבנייה, האמינו ביכולת, האמינו והצליחו. הרי זה הסיפור של יוסף, לא? כל הסיפור של יוסף זה הסיפור הזה. כל הסיפור של יוסף מתחיל מחלום שהוא לא מצליח, הוא לא מתחיל אצלו. הוא מתחיל אצל אברהם. אצל אברהם כבר נאמר בברית בין הבתרים, ובעקדה אלוקים נשבע לו, קראת איתו ברית, אלוקים אמר לו לאברהם, לשרה, מלאכים מחלציך יצאו. נכון? זה לא, החלום של יוסף לא בא על ריק, בא על בסיס רציני מאוד. רק שהוא האמין במה שנאמר לאבות. והוא חולם, חלום שמגיע על בסיס מחשבות, על בסיס אמירה גדולה. והאחים שלו, השבטים, אחינו, מה זה, אנחנו צאצאים שלהם, יהודה, ראובן, לוי, כולם. ואביו שמר את הדבר. אבא שלו חיכה, רש"י אמר. מצד אחד אמר לו, אבוא נבוא וכו'. הוא ממשיך להאמין בחלום הזה. ולא רק ממשיך להאמין, תחשבו על המציאות שהאחים שלו מוכרים אותו, והוא בכלא, ולא עוול בכפו. קל מאוד ליפול. שמעתי פעם איזה פירוש מנהל אולפנה בצפת. פירוש מתאים לכל מחנך. תשמעו אותו, תשמרו אותו בכיס לעת מצוא. כולנו מכירים את הפירוש של יוסף, שבא אשת פוטיפר, וימאן, נכון? כתוב, דמות אביו נגלתה לו. אז הוא אמר, מאיפה בא וימאן? מאיפה בא הכוח למאן? קל ליפול במצב הזה, שאתה כל כך אבוד, ומישהו מציע לך אהבה, אומנם מזויפת, אבל אבא שלך לא... אתה אולי כועס עליו, אמא לא הייתה לך, האחים לא אוהבים אותך, נמכרת. קל ליפול במצב הזה. אז הוא אומר, כתוב באותה פרשה, עוד פעם וימאן. כתוב שקמו כל בניו ובנותיו של יעקב לנחמו, וימאן להתנחם. הוא לא מוכן לוותר על ה... ואביו שמר את הדבר. הוא מאמין בחלום של יוסף שיתקיים. הוא מאמין בברית האבות שתתבצע. הוא לא מוכן לקבל שחיה רעה חלת הוא. לא מוכן. זה אולי נגד ההיגיון ונגד הסיכויים ונגד הקטונת, אבל הוא ממאן להתנחם. והימיין הזה, הוא נותן כוח לימיין השני.
האמונה של יעקב בכל, בכל החלום, וגם בחלום של הבן שלו. לא רק בכללי, אלא גם תכלס. היא זאת נתת כוח ליוסף לעמוד במשימה, ולא רק. הוא לא רק עומד במשימה כפוף, שפוף, עצוב, מרוסק. אני פעם שמעתי פירוש, אני כל כך אוהב אותו, קשה לי להיפרד ממנו, שאומר, מה, באיזה מציאות היה יוסף כשהיה בתוך בתוך הבוץ הזה? כתוב שכשבאו אליו שר המשקים ושר האופים, אז הוא אומר להם, מדוע פניכם רעים היום, נכון? כל אחד שואל, רגע, מה ציפית שיהיה? שני שרים קיבלו בעיטה, נזרקו לבור, חייהם תלויים על בלימה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, מה ציפית שיעשו כל יום הורה? הם פניהם רעים. אבל יוסף, לא רק שהוא כלפי עצמו לא מצפה שפניו יהיו רעים, הוא לא מוכן לקבל מציאות ששר המשקים ושר האופים פניהם רעים. נכון? תחייכו, תרימו, תנו איזה מילה טובה, תחייכו, תאירו פנים, מה זאת אומרת? והוא מתאמץ שפניהם לא יהיו רעים באותו יום, ולשמח אותם ולעורר את... והם מספרים את החלום והוא פותר את זה, ובגלל זה הוא זכה לעמוד לפני פרעה. מזה הוא מגיע. ומזה הוא זוכה למלכות. ומזה בסוף עם ישראל יורד למצרים ונגאל. מהאמון הגדול. מאיזה כוח יהודה ניגש ליוסף? אמרו לו, בי אדוני, הסיכוי שלך הוא אפס. מה הסיכוי שלך, יהודה, לגשת למושל? ולשכנע אותו, הרי מחסור לעבדים, אתם הצעתם לו את כולכם כעבדים והוא לא הסכים. נכון? אז מה אתה מציע לו? הרי הוא רוצה פה לעשות צדק, הגנה וישלם. לא חסר לו עבדים, אמרת לו, אני במקומו, מה זה יעשה? אני זוכר אבא עליו השלום, שהיה מתאר באופן חי את ה... את הנפש של יהודה, שהוא ניגש ליוסף, למושל, שאחר כך מתברר כיוסף, ומדבר איתו. מאיזה כוח אתה מדבר איתו? מאיזה כוח? מהמקום הזה, מהמקום הזה בסוף באה אחווה לאחים. את החי, אנוכי מבקש, מהמקום הזה שיש אמון גדול. וגם אנחנו כולנו מאמינים אמון גדול. התפקיד שלכם זה תפקיד שכולו אמון. בלי זה אי אפשר בכלל לגדל. להצמיח תלמידים, להצמיח ילדים, להצמיח את הדור הבא. מה אתם הולכות להצמיח? את הדור הבא של עם ישראל, מה הם יהיו? איך הם יראו? איך יראה הדור הבא של עם ישראל? ציירו לכם. ציירו לכם את התמונה. הרי לעם ישראל יש שליחות, יש נבואה, יש תכלית, יש ייעוד. יש ברית, יש שבועה, אלוקים נשבע, נכון? והתברכו בזרחה כל גויי הארץ, בי נשבעתי, אלוקים נשבע על זה. זרחה זה אנחנו, זרחה זה תלמידים שתלמדו. הם הולכים להיות אלה שיביאו ברכה לכל, לכל גויי הארץ. ברוך השם, כבר מביאים ברכה, בטכנולוגיה פה, טכנולוגיה שם, מובילאי, חולה, נכון? אבל לא על זה דיברנו. דיברנו על משהו אחר. ערכים. אבל זה ערכים שצריכים להיות קודם כל בתוכנו. אנחנו צריכים להיות. ועם זה אנחנו עושים הלאה. זה הדור הבא. אי אפשר לדבר על גאולה באוויר, בסוף זה נוחת על...
יש ברית אבות, אבל בסוף זה מגיע ליוסף, ליהודה, לאחים. זה בסוף בתכלס, זה בן אדם. מי הוא זה שיעשה את זה? אין אחרים, אתם. טוב, יש אחרים, אבל גם אתם. אנחנו עכשיו צועדים, עם ישראל כבר צועד. 70, אולי 100 שנה לקראת יהודו. ברוך השם, מתקדם. לא רק מכפלות כוח בעולם החינוך, מכפלות כוח מהרבה תחומים. בעלייה, בבנייה, גם הצבא מכפיל את כוחו, גם החקלאות מכפילה את כוחה, גם התעשייה, גם הסייבר, גם, אבל הכל זה כלים. כלים שבסוף בתוכם יש תוכן. אתן אחריות, אחריות על התוכן. והתוכן אמור להיות מלא עוצמה. מלא אור, מלא אמת, מלא יושר, מלא אהבה, מלא שליחות. אנחנו צריכים להאמין בתלמידים שלנו שהם אלה שיקימו שכינתא מאפרא. זה מה שצריך לעשות. זו השליחות הענקית שאין עליה. אין עליה. אין עליה. אין דבר יותר מזה. חכמנו אמרו, שלא מבטלים תינוקות של בת רבן לבניין בית המקדש. אני זוכר, כשלראשונה שמעתי את המשפט הזה, אמרתי בלבי, מוגזם. זוכר שלמדתי, לא זוכר מתי זה היה. זה היה נשמע לי כבר אז, משפט מבהיל. זה לא נשפט, לא נתפס בכלל. אני זוכר, שמעתי את זה, בטח כי הייתי ילד. עד כדי כך, עד כדי כך. אני זכיתי לראות שאבא, עליו השלום, מקיים את זה בחוש. זאת אומרת, היה לו, יכול לשבת עם אנשים הכי חשובים שבעולם. יש על זה הרבה סיפורים. סיפור האחרון ששמעתי ממישהו, שהוא ישב פעם שגריר גרמניה בישראל. ובא וסיפרו לו שילדים למטה נחכים למסיבת חומש. כאילו, שהרב יחלק להם חומשים. כמה זה חשוב? שואלים אדם רגיל כמוני, אני אומר, בסדר, חכו קצת. אבל תוך כדי שיושב עם השגריר, מסתבר לו ש... ילדים כבר הגיעו ומחכים, ומישהו יקדים, מישהו יחר. אז הוא קיצר את הפגישה, אמר לו, יש לי פגישה מאוד חשובה, מודה לך, ומציא אותם, כן. וירד הילדים. אם אני הייתי היועץ שלו לידו, הייתי אומר לו, אבא, אין לי מספיק הסברים להסביר לו למה לא. לא הייתי שם למזלי ולמזלם. אבל הוא תפס את העניינים אחרת. הוא תפס שהילדים האלה זה העתיד של עם ישראל. העתיד של עם ישראל. וזה היה אצלו שיטה, לא אירוע חד פעמי. זה היה הדרך שלו. האמין, האמין בילדים, האמין בהם, ובצדק. ובצדק. הקדוש ברוך הוא מאמין בהם. אנחנו רק צריכים להצטרף לקדוש ברוך הוא באמונה הגדולה שלו. ואנחנו, ברוך השם, גם בדרך, וגם יש, במקביל לצמיחה הגדולה שאנחנו מדברים עליה, שהיא צמיחה פלאית, שכשמסתכלים מלמעלה רואים אותה. מלמטה פחות. ולמטה, אם תפתח את העיתונים, תקרא הפוך. ספרו לך כמה רע. זה משהו מדהים. אני לא יודע, אם הייתי יכול, הייתי עושה גזרה, אסור לקרוא עיתונים. הם רק עושים עצב. רק דיכאון. רק דיכאון. אתה לא מאמין, חלס, כמה אפשר. אבל כי המציאות היא הפוכה לגמרי. אנחנו היום, איפה אתה מסתכל, אתה רואה עין בעין. בשוב השם ציון. ממש, רואים את זה בחוש. כמו שאני נמצא איתכם, אני נמצא עם קבוצות אחרות, ואני רואה פשוט, זה לא יאומן, גם בכמות, גם באיכות, גם... זה פשוט מהפכה. עם ישראל עובר מהפכה. תודה רבה.
ברוכים תהיו. עם ישראל עבר ממש מהפכה. זה לא יאומן המהפכה הזאת. איפה שתסתכל, תראה אותה. מול המהפכה. באופן טבעי, יש תמיד את המניעות. וזה בסדר, אנחנו יודעים, לא... בוא נאמר, לא מופתעים מהמניעות, ולא לא מופתעים מה... כנגד. אבל זה לא יאומן המהפכה. גם המהפכה ה... של ראו גויים צדקך. אני זוכר שפעם שמעתי את נתניהו אומר משפט, היה לי הפתעה, אבל בדקתי, התברר שזה נכון. שמעתי אותו פעם אומר שכשהוא היה שגריר באום לפני 30 שנה, מספר האומות שהכירו בישראל היה 80, והיום זה 160. כשהוא אמר היום זה לפני שנתיים, אני יודע שמאז זה כבר גם עלה. והיה לי הפתעה, כי בתודעה שלי זה היה הפוך. מישהו הצליח לשטוף לי את הראש, שזה הפוך, שאנחנו מצורעים, לא יודע מה. הפוך! אז סיפר לי יורו אריאל סיפור, ואני מספר לכם את זה כדי ש... שנבין עם מה אנחנו מתעסקים. הוא סיפר לי שהיה אצלו ג'ק מה. ג'ק מה, כך קוראים, אני חושב שלא טעיתי בשם, זה סיני אחד, שיש לו חברה מאוד... שווה 500 מיליארד דולר, עלי בבא. עלי אקספרס, בטח. קניתי שם איזה פעם משהו. קיצור, אז הוא הגיע פה לארץ, ישב עם כמה זה, הגיע אליו. אמרתי לו, מה אתה רוצה לקנות? את אוסם, את נובה, את מה? כאילו, מה הבאת? כאילו, מה... לא, תיפגש איתם. מה אתה רוצה ממני? אז הוא אמר, תשמע, אנחנו שתי אומות עתיקות. הסינים והיהודים. הבדל קטן, אנחנו מיליארד וחצי, אתם... הילה. הילה בסין. כן. 15 מיליון כל היהודים בעולם. אבל, יש לכם משהו שמאוד הייתי רוצה ללמוד אותו. איך אתם מצליחים לעשות את כל מה שאתם עושים? לקחתם רבע מפרס נובל, כשאתם רבע אחוז. וזה לא רק הרי, חוץ מהרבע הזה זה קצה קרחון. כולכם יצרנים, ממציאים, חדשנים, בחקלאות, ברפואה, בהייטק, בסייבר, איפה לא? בהתיישבות, בבנייה, בילודה. איך אתם עושים את זה? אני את זה באתי לקנות. שאלתי את הנכדים שלי, אם הם מוכנים למכור את מה שיש להם ולהחליף את הרוף להם לראש של סיני, תמורת 500 מיליארד. אמרו לי, לא, סבא, לא. אלה הילדים שתעסקו בהם. אלה הילדים, הנערים, הנערות שתזכו לחנך. ואחד התפקידים הגדולים זה להכיר להם את מה שיש להם. אולי גם להכיר לנו מה שיש לנו. אבל כמחנכים, כמלמדים, להכיר להם את מה שיש להם. סיפר לי חבר שהוא רב בברזיל, אבל לפני כמה חודשים נבחר שם איזה נשיא חדש. הוא אומר לי, תשמע, זה משהו פלא, הבן אדם הזה, ברזיל זה מדינה ענקית, כולכם מכירים. הוא אומר, מיום שהוא נבחר, כל השיחה שלו היא אחת. אנחנו נהיה כמו ישראל. התפלת מים, כמו הישראלים, כמו הישראלים, כמו הישראלים, רפואה, כמו... חינוך, כמו הישראלים. הוא אומר, אני כבר לא נעים לי בתור ישראלי, יושב שם, מה, קר? אבל הוא חולם ומדבר, ובזה הוא מלהיב את העם שלו. אם הם עשו, אנחנו גם יכולים לעשות. ברוך השם, אנחנו מתחילים להגיע למקום שלנו.
ונברכו בך כל משפחות האדמה. לא פחות. זה החלום, זה לא החלום, זה ברית. זה שבועה. אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. וכל חטא המרגלים מתחיל מזה שאנחנו לא האמנו בזה. לא האמנו בשליחות שלנו. וזה בכייה לדורות. ועשרה בטבת, י"ז בתמוז, ותשעה באב כמובן, וצום גדליה, הם כולם על אותו ציר של בכייה לדורות, שמתחילה מהאחים ויוסף, וממשיכה בחטא המרגלים לכל אורך ה-40 שנה, וגם בדור האחרון. בדור האחרון, לפני 120 שנה, בין העלייה הראשונה לבין מלחמת העולם הראשונה, 1880 עד 1914, תפרש הינדלת, בתקופה הזאת, כבר התחילה קריאה בית יעקב לכו ונלכה. היו שני יהודים עשירים מאוד, הירש ורוטשילד, שראו את האנטישמיות צומחת באירופה ורוסיה, צומחת, מקננת. הם, אני לא יודע אם ראו את השואה, אבל הרגישו בחושים הבריאים שלהם שזה חבית חומר נפץ, וניסו לעזור ליהודים שם. אז הירש עוזר להם להגיע לדרום אמריקה וצפון אמריקה, ורוטשילד בהתחלה הצטרף איתו, אחר כך אמרו לו, אל הארץ אשר הרשו אבותיך וירשת, לא למקומות האלה. והוא משקיע את כל כוחותיו ולהעביר יהודים לארץ ישראל. אז פעם נחשפתי לתוצאות של שניהם. מה היו באותו רגע? כמה יהודים היגרו לארצות הברית, דרום אמריקה, צפון אמריקה, וכמה היגרו לישראל? מה? הרבה יותר. כמה הרבה יותר? אז הייתי פעם מספר, שווה בדיקה, 98.5% מהיהודים שהיגרו, הגיעו לדרום וצפון אמריקה, 1.5%, יפה, הגיעו לישראל, עלו לישראל. בתקופה ההיא הארץ הייתה ריקה, לא היה פה פלסטינאים כמעט. ואחרי הצהרת בלפור, האם זה השתנה דרמטית? אז באו הרבה ערבים, צ'רצ'יל בוכה שמגיעים לפה ערבים, במקום יהודים. אבל גם היהודים לא עולים בהמוניהם, עולים. מ-56,000 יהודים שהיו בסוף מלחמת העולם הראשונה, עד תש"ח, כן? 30 שנה בערך, אנחנו צומחים פי 10, ל-600 ומשהו אלף. עם ישראל צומח, מכפיל את עצמו פי 10, אבל יהודי ארצות הברית מכפילים את עצמם גם כן. עדיין הרוב מעדיף את אמריקה על ישראל. היום זה כבר התאזן. אנחנו קצת יותר מיהודי אמריקה. עדיין לא רוב היהודים בעולם. אבל זה הכל מתחיל מאמון. זה אותו חטא מרגלים. מאמינים? או לא? מאמינים בייעוד שלנו? או לא? מאמינים בברית אבות? או לא? מאמינים בבי נשבעתי נאום השם?
לא אנחנו, פעם יבוא. לא היום, לא מחר. מתי? אם לא עכשיו, מתי? נצום בעשרה בטבת. על זה בדיוק. תגיד רגע, מה אתה רוצה ממני? אני גר פה בירושלים, הכל בסדר. פעם שאלתי את אבא של תשע ואמרתי. אבא, איך אומרים? בליל הסדר שאלתי אותו, אחת מארבע קושיות. השתה אחר עבדה לשנה הבאה בערד ישראל בני חורים. אני יושב בירושלים. מה זה לשנה הבאה? מה עכשיו? אני לא בן חורים. מה זה לשנה הבאה? שאלה, אה? קושייה להגדה. הסתכל עליי. לא זוכר בין כמה הייתי. אבל התשובה עד היום אני זוכר. הסתכל עליי, אמר לי, מה? אתה חי לבד. מה עם האחים שלך שנמצאים בחוץ לארץ? אתה מדבר רק בשם עצמך? הייתי פספוס, אבל זה... אבל התשובה נשארה. אנחנו לא לבד. עוד חצי מהעם לא פה. אנחנו ברוך השם זכינו להיות פה חלק מהמהפך האדיר הזה, מהחזרה לחיים של עם ישראל, מחזון העצמות היבשות שמתרחש בנו, בתוכנו, כל יום. כל יום. מהצמיחה, מהגידול, מהפלא הגדול הזה. אנחנו חלק ממנו. חלק מעשרות אלפים שעולים כל שנה לישראל. למעלה מ-20 אלף. ומעשרות אלפי ערבים שכל שנה עוזבים את הארץ. עוזבים. ברוך השם, כל שנה למעלה מ-20 אלף ערבים עוזבים לבלתי שוב. תהליך שקורה. לא תשמע עליו. אבל הוא קורה. הוא מתרחש כל הזמן. אני רוצה לתת לכם ציור קטן. לחוש את זה. לפני כמה זמן הייתי בשיעור באתרת. מי שמכיר שם את המקום, מי שגר שם, יודע שמהחלונות של אתרת אתה רואה את העיר רוואבי. העיר רוואבי זה עיר שבנו אותה למען ערביי, לפלסטינים, בהשקעה של מיליארדים. יש שם 6,000 יחידות דיור, מחיר דירה, 3 חדרים, 60,000 דולר. מי רוצה? עיר ריקה. עיר רפאים. אין מי שיגור שם. עיר רפאים כבר כמה שנים. למה רפאים? כי מי שבנה אותה לא פתח לפני כן תנ"ך. אם היה פותח את התנ"ך לפני כן, היה יודע שחבל לו על הזמן. יש פה נבואה שמתקיימת. יש ברית אבות שמתקיימת. יש תוכנית אלוקית שמתקיימת. חבל להשקיע את הכסף על קרן הצבי. בסוף עוד יגורו שם יהודים, כדאי שכבר מעכשיו את הבתים הבאים יבנו עם מרפסת סוכה ועם 2 גיורים. לא, הם רוצים להחזיר את הכסף חזרה. אגב, אני פניתי אליה... וזה שבנה את העיר, אמרת, אני מוכן לקנות לך את העיר. אשתי אמרת לי, מאיפה תביא מיליון דולר? מיליארד דולר. אמרת לה, מה הדרגת? תוך שעה אני מוכר את הכל. יש לנו כסף לפנסיה. אני לא צוחק, אני רציני. באמת. אנחנו צריכים להאמין. להאמין בילדים האלה. להאמין בתלמידים האלה, להאמין בייעוד שלנו, שאלוקים נשבע עליו בעצמו, בי נשבעתי. אני כל פעם שאומר את המילים האלה, אני מצטמרר. אלוקים נשבע בעצמו. מה יותר מזה? בי נשבעתי. ולתקן סוף סוף את חטא המרגלים. לתקן בעצמנו, לתקן בעם שלנו, לתקן בממשלה, לתקן במערכת המשפט, כן, מערכת החינוך, לתקן. לתקן, כי כולנו בסוף נושאים על גבינו את החוסר אמון הזה.
ולדעת שהתיקון שלו, זה התיקון שלנו. אז... אמרו לי שצריך לברך בסוף. בנות, אני רוצה לברך אתכם. אני לא יודע איך עושים את זה. אבל אני חייב לספר שכשאבא חינך אותנו, אותי, את האחים שלי, כשאבא חינך בכלל, זאת אומרת, כשהוא היה מדבר אל הקהל, הוא היה מלא אמון בנו. ואני הייתי לפעמים בליבי אומר, אבא שלי קצת תמים. הוא לא מכיר אותי באמת. כאילו, מה נותן לי אמון? כזה גדול. אבל כך הוא חינך אותנו. לימים הבנתי שהוא לא כל כך תמים. וכנראה הכיר אותנו יותר טוב ממה שאנחנו הכרנו את עצמנו. אבל היה לו אמון גדול. בכל הקהל שהוא התעסק איתו. ובמיוחד, במיוחד, במיוחד, בנוער, בילדים, בקטנים האלה שמגיעים לוותיקים. מאמין, מאמין, מאמין גדול, ואני חושב שהוא צדק. ואם יש לי ברכה לתת לכם, זה קודם כל שתאמינו בילדים שלכם. שתאמינו בהם שהם הכי מתוקים בעולם. שתאמינו בהם שהם אלה שיצמיחו את הגאולה. שתאמינו בבעלים שלכם, שתאמינו בתלמידים שלכם. אפשר לומר גם שתאמינו בעצמכם. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה ענקית. ייתן זיווג טוב לכל אחת שצריכה. ייתן ברכה, שכינה בכל בית שתבנו. ייתן לכם עוצמות וכוחות ויכולות ובריאות ושמחה וכוח לכם ולעם ישראל כולו, אמן ואמן.